רק כמה מאות משתתפים באו אתמול לחיקה רבים על עצרת ההזדהות עם משפחת מנגיסטו שציינה 3 שנים לשוויו של הבן אברה בידי חמאס ברצועת עזה. וצריך להודות, אמש הייתה זאת פעם נוספת שהפקרנו כולנו את המשפחה ואת בנה. הפעם הראשונה הייתה הרבה לפני היום ההוא, ב-7 בספטמבר 2014, כאשר אברה חצה את הגבול לרצועת עזה. אמו התחננה לסיוע של הרשויות לבן הלוקה בנפשו, אבל זה לא קרה. אברה חצה את הגבול, וגם אז המשכנו להתעלם. למשפחת מנגיסטו לקח זמן, יותר מדי זמן כדי שנקשיב לה, שנפנה טיפה מקום בסדר היום התקשורתי העמוס שלנו, כדי לשמוע סיפור על שבי שלא התחיל בקרב, אין בו צבא ואין בו מדים. מין סיפור מוזר כזה על שבי מרצון, תוצאה של לקות נפשית. כדרכם של בני הקהילה האתיופית, גם משפחת מנגיסטו השמיעה זעקה כמעט חרישית, מבקשים, כמעט מתחננים, שננסה לשמוע את זעקתה שלהם, גם מבעד לקול השבור, לדמעות ולשפה הלא מובנת, לזרות, שנראה את הכאב גם מבעד, מבעד לצבע. אל מול הדברים האלה אסור ואי אפשר להישאר אדישים. זו השפה של הכאב, גם אם לא מבינים מילה באמהרית. דווקא בגלל זה הבחירה במשפט הזה, ואהבת לאברה כמוך, כדי ללוות את המאבק, הייתה מעשה מדויק מעין כמוהו. לקחת את מצוות העשה הכי בסיסית בתורה, וליישם אותה בסיפור של אברה. להיאבק למענו, לפחות כפי שנאבקנו למען כל בן אחר שנפל בשבי האויב. 3 שנים, וזה עוד לא ממש קרה, 3 שנים ורק כמה מאות אמש בכיכר, זה מעט מדי. ליאת אנקל פי אללי, כאן אנקל פי אללי, הול גזי אית שלמה, סלו הרסי, גזי אביר ירגעי. על ילם, בלו, למן העמאס, למן העין הגרם, כמו במקרים אחרים, גם במקרה הזה הונחה בפניה של משפחת מנגיסטו הדילמה הבלתי אפשרית. האם לשתוק ולהסתפק במה שעושה המדינה כדי לשחרר את אברה, או לצאת לרחובות ולהשמיע קול, בתקווה שזה יקדם את התהליך. אין איזה נוסחה מדויקת, ודאי לא כאשר מדובר במשפחה שמראש מגיעה מאחת הקהילות המוחלשות בחברה הישראלית. את הזעקה החרישית שהשמיעו אתמול בכיכר הבימה, השמיעה המשפחה גם לפני שנה, במלאת 2 להשבי, זה קרה בהפגנה שקיימו אז מול מעון ראש הממשלה. אנחנו דורשים צדק הומניטרי לאברה. אנחנו דורשים ממך ראש הממשלה השוואת תנאי אסירי חמאס למצב שבו מוחזק אברה. שזה אומר לעצור את הביקורי משפחות. גם לאברה יש אמא, יש אבא שרוצים לחבק ולראות אותו. תעצור להם את כל ההטבות שמוענקים להם מדי יום, ואברה לא זוכה לאחד מהם. למשפחת מנגיסטו ולמטה המאבק הצנוע שפועל לצידה, אין מערך משומן של יחסי ציבור שיהדהד את הכאב הזה לרחבי העולם, שיכבוש כותרות, שישאיר את העניין הזה כל הזמן בתודעה. זה ניכר אתמול גם בעצרת הצנועה שקיימו בבמה הקטנה ובקהל המועט. הצניעות והענווה הזאת צריכים להפוך לעוצמה שלהם, מה שיפתח עוד לבבות שנותרו עדיין אדישים למאבק הזה. אמא גרנש ואבא אילין לא רוצים עוד עצרת, עוד במה בשנה הרביעית. הם רוצים רק שנאמר לעצמנו משפט פשוט שיעשה את הכל, ואהבת לאברה כמוך.